והשנה השלישית יערך בסינמטק תל אביב פסטיבל ספיריט, רוח, הכוונה, לא משקה אלכוהולי, לקולנוע רוחני. וביום שישי, בשעה 5 אחרי הצהריים, יערך בסינמטק יוקרן סרט, תכף אני אומר משהו על הסרט הזה, ואחריו פגישה עם אילונה אריאל, שהיא האורחת שלנו. הסרט נקרא אחים לדהמה, והוא מספר על ניסוי או טיפול שקיבלו אסירים באחד מבתי הכלא הקשים ביותר באלבמה, ואסירים קשים מאוד, באמצעות אחד מסוגי הוויפאסנה, השיטה של המדיטציה. אילונה אריאל שעתה שנים רבות, גם באנגליה, גם בהודו, למדה, עסקה וחזרה אלינו. לפני כמה שנים היא עשתה ביחד עם איילת מנחמי, שהיא במאית ידועה ועוסקת גם בתחום הזה, סרט מאוד מעניין, ניסוי מאוד מעניין בתוך כלא הודי. איך לשפר את התנהגותם של האסירים, לשפר את עושרם. הבמאית של הסרט הזה, שיוקרן ביום שישי, ראתה את הסרט ההוא, ועשתה סרט משלה בכלא בארצות הברית. זה הסיפור הכללי. שלום לך. שלום. טוב, אז ממה נתחיל? נסביר מה זה במילים פשוטות ויפאסנה? ויפאסנה זאת שיטת מדיטציה עתיקה, שהבודה גילה מחדש, אף אחד לא חושב שהוא המציא אותה, כי מסתבר שהייתה שם לפניו. אנחנו מלמדים אותה ולומדים אותה משושלת מורים מאוד ספציפית, ששימרו אותה בבורמה דווקא. כן. היא עברה מהודו לבורמה, שם השתמרה, אנחנו חושבים בצורתה הטהורה והמקורית. המורה של היום, האחרון בשושלת המורים, שהנחיל אותה כפי שהיא, גואנקה קוראים לו. והוא זה בעצם שמ-69... חי עדיין? חי עדיין, בן 85. בתוך הרמון עם הרבה נשים צעירות, כפי שרבי מהמערישים? הפוך. לא, הפוך. כל כך בסדר, אני חשדן. מטבעי אני חשדן. היסוד, זהו, שאני מזכירה אותו, למרות שהילד ואני בסרטים שלנו אף פעם לא הזכרנו אותו, כן. בדיעבד הבנו שהיינו צריכות. ולמה? כי יש הבדל בין השיטות. והוא עצמו אומר, אל תדברו עליי, זו השיטה. כן. יש לי כמה חברים שעברו סמינרים כאלה, בים המלח, בהודו, הם מספרים לי שהם שותקים 10 ימים, יושבים על מצעים קשים, מצעים קשים ועוברים מינויים, פקירים. קשה מאוד. מי שסיפר לי, מה שקשה מאוד זה לשתוק. לא, לשתוק אתה יכול גם בבית או... לא אני. אולי לא אתה, אבל אתה לא צריך לנסוע ולהיות בתנאים לא תנאים עם עוד אנשים באותו חדר כדי לשתוק. יש פה טכניקה שאתה מקבל אותה בכל שעה, מתוך 10 ימים האלה, כל שעה אתה מקבל הוראות מדיטציה. הוראות, תרגול נפשי מאוד לא אבסטרקטי, מאוד ספציפי, מאוד מדויק. מה לעשות כשאני יוצא מעיניים? זהו תרגול נפשי. 3 ימים ראשונים ב10 ימים האלה, אתה בכלל עוד לא לומד ויפאסנה. אתה מתמקד פה, באזור הזה, מנסה להרגיש את הנשימה שלך, מבלי שהמוח שלך יסחוב אותך אחורה וקדימה. אנחנו לא קוראים לעצמנו בשם, זאת אומרת, כל אחד מאיתנו אחר. אתה יכול להתגלגל לקורס כזה במקרה או שלא במקרה, וכך גם האסירים האלה, כי זה נטול בודהיזם, זה נטול דת, כת, גורואיזם. זו שיטה, תרגול נפשי. ואת נוהגת לעשות את זה מדי פעם? אני מתרגלת את זה 2 ביום, שעה בבוקר, שעה בערב, אבל בטח אני יושבת גם בקורסים עצמי, לא רק משרתת אחרים בהתנדבות, אלא אני יושבת רק בהתנדבות. בואי נראה קטע מתוך הסרט הזה שצולם באלבמה. רק תאמרי לנו, מי הדמות המרכזית שאותה אנחנו נראה? כי זה לא מובן מתוך הקטע שגזרנו. כן, הוא אחד הדמויות שג'ני תיעדה, ג'ני זו הבמאית, כן. ג'ני זו הבמאית. גריידי נמצא בדונלדסון לכל חייו, הוא לא יצא משם לעולם. מה שכן, הוא היה שם בשורת הנידונים למוות, ובאיזשהו שלב הומתק גזר הדין שלו, והוא עכשיו יהיה בכלא כל חייו כנראה, על איזשהו רצח נוראי. הסיפור שלו, סיפור החיים שלו מאוד נגע ללב בסרט, ומה שהוא מספר זה שכשהוא היה בן 5, אמא שלו הסיעה אותו ואת אחיו בן 3 לאיזשהו דרך צדדית בעיירה נידחת, הגיעו לאיזה בית נטוש, שמה אותם על מדרגות הבית ואמרה להם, אני עוד מעט אחזור, תשמור עליו. היא מעולם לא חזרה. בפעם הבאה שהוא ראה אותה, זה היה כשהוא היה נידון למוות. אח שלו מת די מהר, הוא לא הצליח לשמור עליו, והוא די סבל מאשמה כל השנים, עד שהוא בא ולקח את הסדנה הזו, הראשונה. בוא נשמע אותך. It hit places in me that I didn't even know was there anymore. Places like your first child,
when he gets old enough to talk and he looks you straight in the eye and he tells you, I love you, Daddy. And you know for the first time he understands what he's saying and he means it, those kind of places in you. And after 16 years of being locked up in here, I wasn't sure there were any places like that in me anymore. The in-breath and the out-breath. That's why they give a 10-day course instead of you come in and sit for 4 to 6 hours a day and go home. Because, no, they want you there long enough that you actually deal with your stuff. ומה קרה לו אחרי שהוא עבר את קורס הוויפאסנה? הוא השלים עם העובדה שזה הבית שלו, קנט דונלדסון, והוא מרגיש שקט. הוא אמר לאופרה ווינפרי שהיא ראיינה אותו... הוא לא נפטר משרשרת הטרגדיות שפקדה אותו. לא, הוא עומד בזה הרבה יותר... לא, אתה לא עוד טרגדיה. ביתו נרצחה. ביתו נרצחה במהלך הסרט, צילומי הסרט. הוא מחל לרוצח. הוא לא רק מחל לרוצח, הוא ביקש מעורך הדין שלו, שיעזור לרוצח שנידון למוות במיסיסיפי, לשנות את גזר הדין שלו. תגידי, מותר לשאול אותך למה את היית זקוקה לשינוי נפשי כל כך עמוק? אתה לא תמיד יודע שאתה הולך לשינוי נפשי כל כך עמוק. האוכלוסייה שבאה לקורסים האלה לא בהכרח באה לחפש. כשאת התחלת לחפש את עצמך לפני 18 שנה. לא, מצאתי את עצמי. אני הייתי אדם מבוגר יחסית, עם קריירה והכל, ומשפחה וכולי, אבל שום דבר לא היה מספיק טוב. זאת אומרת, משהו הפריע לכל אורך הדרך, וגם השאלה של בשביל מה הגענו לכאן. הטרידה אותי ברמה כזו, שבאמת ארזתי את כל מטלטליי עד נפאל, ואחרי בדיקה של כל מיני מדיטציות, הגעתי לבית ספר הזה של אותו גורנקה, ונדהמתי. פשוט הייתי בשוק מהתגלית. אדם בגיל קרוב ל-30, חושב שהוא כבר יודע איך, מי הוא, מה הוא. כמה שנים ישבת ולמדת שם בנפאל? זה לא ישבת ולמדת שם. זה לא מקום לחיות בו. אלה לא מנזרים. זה באמת כמו בית ספר שמאפשר 10 ימים, ואז לך החוצה לחיים הרגילים, ויהיה לך קל יותר איתם, אבל לתרגל צריך עוד. כן, אנחנו נצטרך להיפרד פה למרות העניין הרב שאת מעוררת בי. תודה רבה. רבה. שלום אילן גורן באולפן.